כן, אילת סיטי, אוהבים אילת. זה הרימקס, אני וגוגו תמיד עושים את הרימקס על אילת, אוהבים אותו מאוד כי זה מדינה הכי יפה. אני חלמתי שיבוא לכאן. כן, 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 אילת סיטי, אני אוהב את אילת, אני רק רוצה להיות כאן באילת. אני לא רוצה לחזור לשום דבר אחורה, לא במצרים ולא בסודאן, כי זה לא טוב ורע. אני לא רוצה לחשוב שאני אחזור אפילו שם. אני לא חציתי שום דבר חוץ משאני אבוא לכאן ללמוד וגם להקשיב ולהיות רופא אחר כך. אני רוצה להיות רופא כדי להיות ילד טוב. כן, אילת סיטי, אילת. כן, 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 עכשיו אח שלי קטן, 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 גוגו. אם אתם רוצים כזאת בחורות ויפות וטובות, תבואו לאילת. אנחנו כל היום מסתובבים ליד החוף, הים, ים, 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 ויש כזאת וגם יש בחורות, ואני רוצה לראות אותם כדי לדבר איתם. כן, אתם יודעים שזו לא מספיק. אילת סיטי, כן, אילת סיטי, אילת סיטי, אילת, אוהבים אותו מאוד. אני רוצה להגיד לכם שאני לא יזוז מכאן רק אם אני אהיה גדול. רוצה לסיים להובילים וחוצה ללכת זה